אז ברוכים לוידאו קאסט שלנו בעצם, שהולך ללוות אותי בלימודי קורס טייס פרטי בישראל. בו אני אדבר בין היתר על התהליך שאני עובר ועל כל מה שעוברים. הפעם אנחנו הולכים לדבר על תיאוריות ספר פתוח וספר סגור של מטוס ססנה 152, המטוס עליו אני עובר את הקורס טייס פרטי שלי. אז ככה בגדול קצת על התיאוריות. כל תלמיד שלומד קורס טייס פרטי בישראל צריך לעבור 8 תיאוריות, שעל כל תיאוריה אני ארחיב בסרטון בנפרד, והפעם אנחנו הולכים לדבר על 2 תיאוריות שבאות כצמד בדרך כלל, ספר סגור וספר פתוח. שניהם בעצם מדברים ברמה הטכנית על המטוס, מסבירים על המטוס הספציפי שאתה לומד איתו, ועל כל ההוראות הטכניות, והספר בעצם ספר המטוס, מה שנקרא ספר הרכב בעולם הרכבים. כמו שאתם רואים, יש לנו גם הפרעות חיצוניות, אבל זה הפרעות טובות וכן ירבו כאלה. אז קצת על הספר סגור, ספר פתוח. ספר סגור זה תיאוריה ברמה הטכנית, המון נתונים טכניים שיש לנו, גודל מיכל דלק ומהירות מקסימלית מותרת, הספק מנוע, בעצם כל העולם הטכני, יש שם המון דברים שצריך לזכור, המון נתונים טכניים על המטוס, ובעיקר באמת החלקים החשובים שגם צריך לזכור וגם צריך לדעת ליישם אחר כך בשטח, זה כל מיני נהלי חירום ונהלים רגילים של המראה בשטח קצר, מסלול המראה קצר, המראה רגילה, נסיקה וכדומה, ומה קורה נהלי חירום, שזה באמת החלק החשוב, מה קורה אם יש שריפה בתא המנוע, מה קורה אם מנוע מתחבא, אז יש שם את כל התהליכים האלה וכל הדברים האלה. לגבי התיאוריה של הספר פתוח, אז שם אנחנו כבר יותר מנושאים של חישובים, לחשב כמויות דלק, לחשב מרחק המראה, לחשב מרחק טיסה, באמת המון נתונים חישוביים שהם גם ברמה הטכנית וגם ברמה החישובית של איך לנהל את המטוס, ספציפית על מטוס הססנה 152 עליו אנחנו לומדים. אז זה באמת 2 התיאוריות שבאות בדרך כלל כזוג, גם כספר פתוח וגם כספר סגור. בשתיהם אנחנו מקבלים את הספר מטוס שלנו, שאיתו אנחנו לומדים ואיתו אנחנו מלווים, וזה באמת התהליכים. אז עד כאן להיום לגבי התיאוריות האלה. על שאר התיאוריות אני ארחיב ברגע שאני אגיע אליהם. שיהיה לנו בהצלחה.